עוד פעם תיגע. בתחילת חודש כסלו, המכבים בראשות יהודה מצליחים לעלות לירושלים ולהגיע אל הר הבית. הם מוצאים אותו ריק וטמא. יהודה מתאר את המקדש, בונה מזבח חדש וחוגג את חנוכת המזבח במשך 8 ימים. לאחר תיאור המקדש, הקרבות עדיין ממשיכים עד שאחרון הסממנים היווניים נעלם מירושלים. אבל רגע, מה עם נס פך השמן? סבלנות. מחר נגיע גם אליו.